דיברנו קודם על המצוק הזה של הכרמל שהגיע עד הים, אז אנחנו פה רואים היום עדיין מצוק רכס שמגיע ונכנס ועולה לתוך שטח היום. יורד קצת לפעמים, יורד כאלה. זאת אומרת, בואו, יש לך, חברת עידן, הפתרת רופת, לתיירים שבאים, הם יכולים לשאר בזיות אוכל. Дали тебе на полу.
מה? תשמעו. יאללה נגמר. לא לא לא. נגמר. סבתא כבר עייפה. כן, הם שם ביציאה. מה קרה? ביום הולדת של אריאלה לפני שנה הלכנו כולנו. בואי לכאן עזב. קוראים לך להתנגד לפחות היה בבקשה לגשת להעביר את בבקשה. Say it, come on!